והקטרת את כל העיל למזבחה, עולה הוא לאדוני, ריח ניחוח, אישה לאדוני הוא. מה זה ריח ניחוח? אומר רש"י, נחת רוח לפניי שאמרתי ונעשה רצוני. הספתי החכמים מסביר שהיה קשה לו לרש"י, בעלו אין לך ריח רע מזאת ששורפים את הבשר והעצמות. אז איך זה ריח ניחוח? לכך פרש נחת רוח. נחת רוח לפניי שאמרתי ונעשה רצוני. אם כן, עכשיו בעוונות הרבים שאין בית המקדש קיים, איזה דבר שהוא במקום קורבן, כשאדם עושה את הדבר לשם שמיים בשלמות, זה הקורבן, הקרבה מלאה של כל מעשיו ורצונותיו לשם יתברך, לשם שמיים, זה הקורבן. לא בערך, כדרכן של בני אדם שלא מדקדקים לעשות מצוות בכל הפרטים בדקדוקים, ולא לרצון לפני השם שיהיה לפניו ריח ניחוח. כשעושים בערך זה לא לרצון לפני השם, אלא רוצה שיעשו בשלמות ובתמימות, תמים תהיה עם השם אלוקיך. ועל זה נאמר במשלי, אם תבקשן נח הכסף, כי מי שצריך לשלם שטר חוב על סכום ידוע, אם יחסר מזה חלק מן הסכום, זה לא התשלום. ואם לא ישלם את כל החוב רק בערך, זה לא בסדר. כך בענייני הנפש. תורה ומצוות צריך להיות בשלמות ממש, ורק אז זה ריח ניחוח. נחת רוח לפניי שאמרתי ונעשה רצוני. וזה דבר לא קל לכוון לרצון השם בשלמות שיהיה נחת רוח לפניו. כמו שאמרו זכרונם לברכה. יהודה בן תימא אומר, הביא עז כנמר וקל כנשר, רץ כצבי וגיבור כארי, לעשות רצון אביך שבשמיים. כולם יודעים את דברי רבי יהודה בן תימא. אבל מה אומר? הוא אומר שכדי לכוון לרצונו יתברך בשלמות צריכים את כל המעלות האלה. זאת אומרת, כשאתה עושה מצווה אתה צריך להיות עז כנמר, לעמוד נגד כל המפריעים והמסכלים והמשבשים והמרפים, להיות עז כנמר וקל כנשר ורץ כצבי וגיבור כארי. כל זה צריך להיות בכל תנועה ותנועה של האדם לקיים את רצון הבורא יתברך. כדי לכוון לרצונות צריכים כל המעלות הללו. וזה העניין מה שבפרשת פקודי נאמר בתורה על כל דבר, ויעשו כאשר ציווה השם 14 פעם, כתוב בפרשה בפקודי. ויעשו כאשר ציווה השם 14 פעם, כתוב. כי זה דבר נפלא שעשו לפי ציווי השם, לא פחות ולא יותר, כאשר ציווה השם, לא פחות ולא יותר. והנה רבים וכן שלמים נכשלו בזה. רבים וכן שלמים נכשלו בזה. לדוגמה, שאול המלך, אדם גדול כזה שהיה כבן שנה לחטא. כמו שבן שנה לא חוטא, גם הוא לא. אדם גדול כזה, שהיה כבן שנה לחטא. והנה בשמואל א', נאמר, כה אמר אדוני צבאות, אתה לך והקית את עמלק, והחרמתם את כל אשר לו, ולא תחמול עליו. והמדת מאיש עד אישה, מעולל ועד יונק,
משור ועד שה, מגמל ועד חמור. ויך שאול את עמלק, מחבילה בו החשור, אשר על פני מצרים. ויתפוס את אגג מלך עמלק חי, ואת כל העם החרים לפי חרב, ויחמול שאול והעם על אגג, ועל מיטב הצאן והבקר, ועל הכרים, ועל כל הטוב, ולא אבו החרימם, החרימם. ושאול חשב שקיים דבר השם. כמו שכתוב, ויבוא שמואל אל שאול, ויאמר לו שאול, ברוך אתה לשם, הקימותי את דבר השם. הפגישה הראשונה עם הנביא שמואל היה שמח להודיעו כי הקים את דברי השם. מה ציווה אותו שמואל ומה ביצע שאול? נחזור על הפסוקים. כה אמר השם, ככה אומר שמואל. כה אמר השם צבאות. אתה, לך, והקית את עמלק, והחרמתם, והחרמתם את כל אשר לו, ולא תחמול עליו. אין חמלה כלפי אף אחד. והמדת, מאיש עד אישה, מעולל ועד יונק, משור ועד גמל, משור ועד צא, מגמל ועד חמור. לא משאירים אף אחד חי. לא אנשים ולא בהמות. זה הציווי. ויך שאול את עמלק מחבילה ברוך השור השנת פני המצרים, ויתפוס את הגג מלך עמלק חי. ואת כל העם אחרים לפי חרב, ויחמול שאול והעם על הגג. על מיטב הצאן והבקר, ועל הכרים, על כל הטוב, ולא אבו החרימם. ושאול חשב שקיים בזה דבר השם. כמו שכתוב, יבוא שמואל לשאול, ויאמר לו שאול, ברוך אתה לשם, הקימותי את דבר השם. מבסוט. שמח שהקים את דבר השם. החשבון שלו היה כמו שכתוב, ויאמר שאול לשמואל, אשר שמעתי בכל השם, באלך בדרך אשר שלחני השם, באבי את אגג מלך עמלק. זאת אומרת, אני לא עזבתי את אגג מידי, ואת עמלק החרמתי. אז עד פה זה בסדר לשיטתו. בעניין הצאן והבקר והמשנים והקרים וכל הטוב, לא החרמתי את זה, כי זה היה לשם שמיים. כי דכתיב, ויקח העם מהשלל, צאן ובקר, לזבוח לאדוני אלוהיך בגלגל. חבל. אפשר לעצור את זה קידוש השם. להקריב קורבנות. וקיבל על זה תשובה מרה משמואל בשם השם. ולמה לא שמעת בקול אדוני? בתעת על השלל, בתעת הרע בעיני אדוני, החפץ לאדוני בעולות וזבחים, כשמוע בקול אדוני. מה יותר חשוב? מה שאתה עושה מלבך לכבוד השם, או לשמוע בקול השם? הנה שמוע, מזבח טוב, להקשיב, מחלב אלים. אם תביא את הזבח הכי טוב שתביא, לשמוע בכל השם זה הרבה יותר טוב מהזבח הכי טוב שתביא. ולהקשיב למה שאומר השם, זה הרבה יותר טוב מחלב של אלים. כי חטאת קסם, מרי, ואבנו טרפים, הפצר, יען מאסת את דבר אדוני, וימאסך ממלך. יא בביי, איזה התקפה.
הוא בטוח שאול שהוא עשה הכל, שהוא הקשיב. בשפת התורה קרא זאת שמואל כך, לא שמעת, בתעת על השלל, בתעת עשרה, חטאת קסם ומרי, באבן וטרפים מפצר, ומאסת את דבר השם. דבר נורא, נורא מהיום. אף על פי ששאול עשה הכל לשם שמיים, שהבין שבמקום סתם לאחרים אפשר להקריב ולסבוח את הטובים לשם, ואת אגג יביא לפני שמואל חי, וזה יהיה ניצחון גדול על עמלק. אולם בכל זאת זה לא היה לרצון השם, כי לא צריכים להוסיף חשבונות וסברות שונות בבחינת אור החיים פן תפלס, נעו מעגלותיה לא תדע, אלא שיעשה בדייקנות כאשר ציווה השם. וזה לא היה כך, ורק אחרי הנזיפות משמואל אז שאול הבין ואמר חטאתי, אבל הוא הפסיד כבר את המלוכה. אולי זה הפירוש שנאמר בתורה, תמים תהיה עם אדוני אלוהיך, שלים תעבד, אומר התרגום. צריך לעשות הכל בשלמות. וכן משמע מהספר הזה לשונו, תמים תהיה עם אדוני אלוהיך, כן דוד אומר, ואני בתומי אלך, ואני בתומי אלך, דהיינו בשלמות עם הקדוש ברוך הוא. ועל זה יש משמעות מדברי הבעל תורים שאמר תמים זה תו גדולה, שאם תלך בתמימות כאילו קיימת מאלף עד תו, פירוש בלי התחכמות יתרה, אלא לעשות על פי אמונת חכמים אפילו דבר שלא מובן כל כך, ויש בזה להתחכם בסברות שונות. ועל דרך שנאמר, ואל תתחכם יותר למה תשומם. זאת אומרת, לא להתחכם יותר מדי. אפילו שיש מקום להתחכם בסברות שונות, אל תתחכם. והנה, אסתר ממשפחת שאול. אסתר המלכה ממשפחת שאול. בשושן הבירה היא תקנה את החטא של שאול, כמו שכתוב במגילת אסתר, לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה. היא לא אומרת לאחשוורוש, המלך, היא אשתו, לא אומרת לו מי עמה ואיכן מולדתה. זה דבר נגד השכל. הייתכן להיות מלכה, אשת המלך אשוורוש, ולא לדבר איתה רק על ידי שליח? כי כל זמן שהוא לא ידע עמה ומולדתה, אסור לו על פי החוק לדבר איתה. אז איך הוא דיבר איתה? על ידי שליח. נו, איזה מלך יכול לסבול דבר כזה? הוא לוקח לו מלכה והיא לא מדברת איתו. שולחת לו שליח. ולא אומרת לו את עמה ואת מולדתה. כאילו מה היא אומרת? לא רוצה לדבר איתך. כי ברגע שהיא תגיד, הוא יכול לדבר איתה. אבל אם היא לא אומרת, הוא לא יכול לדבר איתה. זה כמובן לא נעים לה. זה גם כמו אומרת במלכות. זה סקונס נפושס. ובכל זאת, אין אסתר מגדת כאשר ציווה עליה מרדכי. אבל בגלל זה אחרי זה הוא הסכים למשל. בלי שום סברות לבקש היתר. בלי שום סברות לבקש היתר. היה לה הרבה סברות לבקש היתר. לעצמה להגיד את עמה ואת מולדתה, כי זה סכנת נפשות. אין אסתר מגדת כאשר ציווה עליה מרדכי. וזכתה שעל ידה באה הצלה ליהודים
וליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר. אז זה היה תיקון של אסתר כנגד מה שקלקל שאול. ששאול לא שמע בדיוק למה שאמר לו שמואל הנביא, לכן אמר לו החפץ לשם בעולות וזבחים כשמוע בכל השם. אתה משווה לי עכשיו את מה שהבאת? הקדוש ברוך הוא צריך את הפרים? הוא רוצה שתשמע לו. מה הוא אמר? תעשה, זה הכל. הנה שמוע מזבח טוב, להקשיב מחלב ערים. זה היא תקנה והיא עשתה. אין אסתר מגדת כאשר ציווה עליה מרדכי. וכמו שעשו בני ישראל בפרשת פקודי את כל אשר ציווה השם 14 פעמים. זה פלא שאנשים יכולים לקיים בדיוק מה שמבקשים. וזה נקרא ריח ניחוח. נחת רוח לפני הקדוש ברוך הוא. שאמרתי ונעשה רצוני. יפה? צריך להתחיל לעשות. יישר כוח. גוד מורנינג.